רבי חנניה בן דוסה אומר, כל שרוח הבריות נוחה ממנו, רוח המקום נוחה ממנו. וכל שאין רוח הבריות נוחה ממנו, אין רוח המקום נוחה ממנו. וזה דבר מעניין. מי שזכה להכיר צדיקים, יודע שאנשים אהבו אותם אהבת עולם. אני זכיתי לגדול בבית של הרב אליהו, ראיתי כמה שהוא אוהב את עם ישראל, וכמה שאנשים אהבו אותו, אפילו הילדים הקטנים. הרבי, כולם רואים כמה אהבו אותו, כמה הוא אהב את עם ישראל. ככה כל צדיקים הגדולים. ככה היה רבי חנניה בן דוסה. וגם עדיין הוא לא כל כך צדיק, הוא רק חצי, הוא רק קצת. אין כולם, ואיך כולם צדיקים. כולם צריכים לדעת שזה הסוד. התורה זה אור. יהי רצון שנזכה באמת להאיר פנים לכולם.